גלעד, זה כאן אבא שלך מדבר. הזמנתי שיחה רק בין שנינו לבד. תן לי לומר מה שיש לי בלב, ואל תענה לי הפעם, גלעד. סבתא, איני מספר. סבא עובד, מנסה לעזור. כשאני מתנגד, הוא אומר בחיוך, רק עד שגלעד יחזור. כבר אימא נכנסת, אני מנתק. גלעד, גלעד, אני מאוד אוהב אותך. תשמור על הקשר. גם אם לא תחזור, אנחנו נשאיר את הדלת פתוחה.